עוד מעט זה יצא שאני האשם בעניין הזה. אני רציתי להביא את זה בכל עת שזה יהיה. למה לא הבאתם את זה לפני שבועיים כשהעלינו את זה כאן, ואז לא היה כל הבעיות האלה שהשלמות ולא השלמות וכן השלחו והמזכירות כן עבדה והלשכה המשפטית, למה לא הבאתם את זה לפני שבועיים? אני מציע לך בעניין הזה לוקח זמן לכתוב את ההסברים, לוקח זמן להמציא הסברים פיקטיביים למה צריך לעשות עם הכסף. אני מציעה לשאול את משרד הפנים את השאלה הזאת. אנחנו מקבלים בסוף את הפנייה מהם. בסוף הרבה לשם. זה לא משרד השירותי דת? לא. לא מדברים על המועצות הדתיות. היא אמרה שיש לה... חזרנו ל-200 מיליון. אתה יודע מה? אתה לא קולט בכלל על מה מדברים פה. כאן צריך מהר לקלוט. אני מצטער. היא אמרה... הרב גפני, אני הייתי, פשוט לא הייתי בישיבה ליטאית. היא אמרה בתוך דבריה... הוא חניק של רוטמן שם. היא אמרה שישלחו לה את השאלות, היא תענה תשובות על העברה של הרשויות הערביות. שאלתי אותה למה משרד האוצר, אנחנו ביקשנו פה, ביקשנו, היו פה ראשי הרשויות הערביות, נכון. ביקשנו להביא את זה מיד, למה הם לא הביאו? אז היא אומרת זה לא הם, זה משרד הפנים, לך תאמין להם. לא, לא, זה לא משרד הפנים. זה לא משרד הפנים. זה האוצר. זה הדובר של סמוטריץ'. למה? איך סמוטריץ' הגיע לזה? כי זה הדובר, מה אתה רוצה שסמוטריץ' יעביר את ה-200 מיליון של ראשי הרשויות הערביות פה?